יוצא למלחמה בלי לדעת איך אתה רוצה לסיים אותה. ברור, אתה מגדיר את התכלית. אתה כותב אותה. אתה יוצא למלחמה בלי שאתה מגדיר בדרג המדיני תכלית אסטרטגית, מצב סיום, או כמו שקוראים לזה היום שאחרי. לא מקנה בהרצי הלוי הרמטכ"ל, לא ברונן בר ראש השב"כ. יצאנו למלחמה בלי סוף. שאומרים, נגיד, גנץ ואיזנקוט לנתניהו, תגדיר כבר את מצב הסיום. איך אנחנו מסיים את המערכה בעזה? אם הוא יגדיר את מצב הסיום באופן רציונלי, הם מפרקים לו את הקואליציה, ופתאום שיקול ההישרדות שלו הופך להיות עיקרי. פתאום בני גנץ מדבר על תאריך בחירות. אני הייתי מצפה שמעבר לתאריך בחירות, יספר את הסיפור שאני מספר, כי הוא נמצא שם. יספר למה לא משחררים חטופים. מי מתנגד ולמה מתנגד? למה לא מגדירים מצב סיום? מה קורה שם? בעצם זה מלחמת הישרדות אישית של נתניהו. חטופים יוקרבו. אני אומר את זה בצורה בוטה. היו פה הרבה מנהיגים במדינת ישראל. תמיד בנינו על זה שכשאנחנו הולכים למהלכים צבאיים, אנחנו מבינים שזה לא הסוף. סבבים. אנחנו משחר הציונות בסבבים. אבל גומרים סבב כשידנו על העליונה. במקביל, מה עשו מנהיגנו? קרתו בריתות. החלוקה כרגע היא בין אלה כמוני שרוצים היפרדות. אני לא רוצה מדינה דו-לאומית, אני לא רוצה מדינת אפרטהייד. זה 80% מהציבור, כי גם מבנימין נתניהו נאם את נאום בר אילן. בחזון השלום שלי חיים בארץ הקטנה שלנו שני עמים חופשיים זה בצד זה, בשכנות טובה ובכבוד הדדי. עד שפתאום הוא צריך את סמוטריץ' ובן גביר. הרשות הפלסטינית היא נטל וחמאס הוא נכס. וסמוטריץ' אומר כל הזמן, חמאס הוא נכס והרשות נטל, למה? כדי למנוע הסדרה. זה יפגע בתפיסה המשיחית. אם תהיה חס וחלילה להסדרה עם הפלסטינאים, אנחנו לא נכבוש את הארץ המובטחת. למעשה התפיסה של ההיפרדות מלווה אותנו עוד מימי בן גוריון, שלא כובש את עזה ויהודה ושומרון בגלל הדמוגרפיה, לא להפוך למדינה דו-לאומית. לוי אשכול שמחזיק את השטחים כפיקדון אחרי מלחמת ששת הימים. מנחם בגין שומר אוטונומיה. ביידן מה אומר? שולח קודם כל נוסעות מטוסים מיד, שני ציים של נוסעות מטוסים, והוא אומר לכולם, Let me say again, to any country, any organization, anyone thinking of taking advantage of this situation, I have one word, don't. Don't. ב-17 באוקטובר הוא כבר כאן פיזית, אישית. הטמבלים האלה, תסלח לי, המשיכים, לא מבינים שזה כמו בגן הילדים, שהילד הקטן, החלש, אומר, זה אני, אבל זה אח שלי. בן גוריון אמר, אנחנו לא יוצאים ללחמה בלי מעצמה. הבין את זה. אלה, זה לא מעניין אותם. הנשיא ביידן צריך להפנים שאנחנו לא עוד כוכב בדגל האמריקאי. כל הקשקושים האלה לא מבינים את מהות היחסים וחשיבותם. אני מת לחסל את החמאס, מת לחסל את חיזבאללה, מת לחסל את איראן. ארצות הברית לא מסוגלת לעשות את זה. אז אנחנו מתיימרים, מה אתה משלה את האנשים? ביידן אומר, אוקיי, אני איתכם, לא החמאס. מי כן? והוא בא עם הצעה. הוא אומר, אני יודע להביא את הפלסטינאים עם ועדה שתנהל את החיים האזרחיים. אני אביא כסף. אני מביא את כל מדינות ערב לבנות פה ציר של מדינות מתונות, שכוללות ארצות הברית, ישראל, המדינות שחתמו איתנו כבר על הסכמים, מצרים, ירדן, צפון אפריקה, הסכמי אברהם, ואני מביא את ערב הסעודית בפעם הראשונה לנורמליזציה, ואני אתמודד גם עם איראן, וגם עם כל מה שמצדיק אתכם, השייט בים סוף ולבנון והכל. במקום להגיד לו כן, אבל אלה הדרישות שלנו בעזה, אלה הדרישות שלנו בלבנון, אלה הדרישות שלנו בים סוף, אלה הדרישות שלנו מול איראן. עד עכשיו לא אמרנו כן. כי אם היינו אומרים כן, אתה מתפרק את הממשלה. כי המשיחים... המשיחים, ודאי, לא יקבלו את זה. לא רואים את הדיון הזה בחדשות. באמצע מלחמה, הילדים שלנו בעזה, זה סלע קיומנו, זה היום שאחרי, והדיון הזה לא מתקיים בתקשורת הישראלית. כשנתחקר את האירוע, תלוי כמובן מי יתחקר ומי יכתוב את ההיסטוריה. כן. התקשורת הישראלית תקבל ציון נכשל. נתניהו לא מכריע כדי לשרוד, ובעצם... זה רק פתאום מונח חדש. ניצחון מוחלט. ניצחון מוחלט. אנחנו בדרך לניצחון מוחלט. ניצחון מוחלט מבחינתי זה כמו אופק, שאתה מתקרב אליו ומתרחק.